מחכים לפסח. זה היה קשה. ממש מזעזע. הייתי קונה משהו כזה. כמה זה עולה? כל קניות. את סתם חיקוי. שנה שאנחנו מנקים לפסח. אתה לא יודע מה עושים? חשבתי תגידי מנקים, אני כזה אוקיי, אנחנו לא מנקים בתדירות גבוהה, אבל פעם בשנה. לא, התכוונתי שבלוג של מנקים לפסח יש כל שנה. אז זאת הפעם בשנה שאנחנו עושים את הבלוג הזה. אוקיי, אוקיי. אבל הפעם אנחנו ננקה אחוש שקשוקה, כי צריך. אוקיי, כן, כן, די מלוכלך. והאמת שמלא מכם אמרתם לי, מיכל, את חייבת לעשות מנקים לפסח וזה. גם אני רוצה להקדיש את הבלוג הזה לצופה שלי, ירין חדד, שהגיב לי בתגובות לעשות את הבלוג הזה. אז תכתבו לי גם איזה ולוג תרצו שאני אצלם, ואני אקדיש לכם את הבלוג. אז הילוך מהיר. A heart speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. ולסדר את כל הבית. וואי, זה היה קשה. ממש, אנחנו גמורים מהעייפות. הבית היה מבולגן ברמות, אני לא יודעת כמה היה אפשר לראות את זה. כן, היה אפשר. אבל אני מרוצה, את מרוצה? אני מאוד מרוצה, עד הפעם הבאה.
עכשיו נתראה בעוד שנה. לא, סתם, ננקה את הבית, פשוט לא ככה, הגזמנו הפעם. כן, עשינו יסודי. רק ספרים לא ניירנו. ממש. בוא נגזים. אני הסתכלתי על מלא דברים שיש, ואמרתי, בוא נע, כאילו, אני יכולה להעיף עוד מלא דברים מהבית. נעשה עוד, עושים סדר. זורקים דברים עם מיכל. תורמים, לא זורקים. תורמים. אלא אם כן זה במצב ממש מזעזע, וזה צריך ללכת למחזור. לא לזבל. נכון. אלא אם כן זה משהו שכן צריך ללכת לזבל. אהה, כן. בסוף הגענו לאותה נקודה ממנה התחלנו. תהיו מוכנים לזה, אולי מי שיבקש אני אקדיש לו. הייתי מנקה את המסדר, זורק חלק מה... את יודעת, קאבלים, לכל גבר יש מלא קאבלים שהוא כבר לא צריך. אז זה בסרטון הבא. יאללה. וואי, כמה התעטשנו, אתם לא מבינים. כמה אבק, וואו. גם נראה לי נשמתי יותר מדי חומרים כימיים בטעות. כשניקיתי, אז לא היה פשוט מסכות. פעם הבאה צריך להביא. חשוב. ניקיתה? ניקיתה המון היום, אה? ניקיתה? כן. ניקיתה אוהב לנקות. ניקיתה את הבית. כן, שמעתי את הבדיחה הזאת כבר, תודה. השעה כבר עוד מעט 5 בערב, והגיע הזמן שאני אתקלח, אז בוא נעשה כאן טרנזישן קטן. טאדה! או, כמעט נפלתי. אז זה הלוק שלי, I like it very much. לפני שאני יוצאת, שאני לא אשכח. מוכנים? שימי שימי יא, שימי יא, שימי יא, סו אלה לה לה, מוש מוש! איזה כיף זה להסריח מבוסם. סתם, אני צוחקת. מיצי, מה קורה חמונה? שלום גם לך, ג'ינג'י. ועוד ג'ינג'י. עושים חפלה. בתאבון, תהנו. מאמי. הנה עוד ג'ינג'י. תראו כמה ג'ינג'ים. איזה יופים. כשאתם רואים חתול או חתולה ברחוב, עזבו את זה אם אתם מזהים אם זה בן או בת. מה הדבר הראשון שיוצא לכם מהפה? יא חתול או יא חתולה? מנחשים מה אנחנו עושות עכשיו, או יותר נכון מה בר מחפשת ספה לדירה שלה, יותר נכון בד. תראו כמה בדים, היא עכשיו בוחרת. זה לא טוב, זה לא מספיק. מה, לא מספיק? היא בדקה את כל הבדים בחנות, שתבינו. בואי, אני אשתף אותם בשאלה. אני רוצה שזה יהיה בצבע בז', אבל אני מסתכלת על הצבעים. זה למשל ממש משקה. נכון. זה בהיר. בהיר מדי, כאילו. בהיר מדי, כן, וכמו שאת אומרת, זה יכול להתלכלך. נכון. היא רוצה משהו שכאילו לא יתלכלך כזה מהר. בדיוק, וזה נראה יותר אפור. נכון. זה כבר פחות יפה. וזה כבר ממש כה. כן, במצלמה אי אפשר לתפוס כמה זה כה. ולמה הבאתי דף, את יודעת? למה? כי ככה את יכולה לראות את היחס של הצבע בדיוק ב... וואי, חכם! ספות יפות, חייבת לציין. בוא נבדוק גם את הנוחיות, עד כמה זה באמת נוח. זאת נחמדה, I like. אולי אני ארכוש חדשה? סתם, אני לא צריכה. לפחות לא בדירה הנוכחית. אולי לדירה הבאה, אז אני ככה אעשה קנייה חדשה, נחיה ונראה. אם הייתי קונה עכשיו ספה שוב, נראה לי שהייתי קונה משהו כזה, בעיר יותר, אבל לא ממש, האמת שזה נראה די לבן. וואי, אפילו ורוד זה יפה, ורוד עתיק. זה גם סטייל שהייתי רוצה. הירוקה חמודה. זה וואלה גם הייתי רוצה. תכלת זה נחמד. נגיד פחות אני אוהבת הדפסים, כאילו כל הציורים האלה, למרות שזה עוד עדין כזה, כאילו הצבעים, אבל פחות הקטע שלי. הצבע של זה די דומה לספה שיש לי, שבדיעבד אני לא כזה עפה על הצבע של הספה שיש לנו. בדיעבד הייתי קונה ספה בצבע יותר בהיר. יש כאן ספה מיוחדת, שנראית יפה, אבל קצת מוזר. אתם רואים? יש כזה רווח כשאתם יושבים. פחות אהבתי. הבנות עושות שופינג. כמה זה עולה? לגני. 150 שקל. סבבה. אמא, לא ליפול. תראו את הלוק. זה השם שלי, זה הלוק שלי. תלבטת כי שמעת את השיר שלי. איזה ברבי זה. אומייגאד. וואו, זה ממש. היי ברבי. נכון, אני ברבי. זה נגיד הכי צועק ברבי. נכון? בבלוג תעזרו לי מה יותר יפה. מה יותר יפה? השמלה הזאת האדומה שאני אוהבת. יש בה טול כזה. טול
שחורה. מה השמלה השנייה? ירוקה עם תחרה. וואו. וואי, האמת שגם זאת ממש יפה. נכון. אהבתי את שתיהן, השתיהן יתאימו לך. מה יותר יתאים? יותר, אני אישית יותר אוהבת אדום. אבל כאילו הירוקה בצורה נראית יותר יפה. נראה לי גם שני הצבעים יחמיאו לך, אז כאילו מה שבא לך? מה את אומרת? אדום או ירוק? את לא יודעת מה את אומרת? אני לדעתי הראשונה. האדומה, כן. מה אתם אומרים? אדום או ירוק? כל קניות! אז יש פה חנות שהיא כאילו כמו איזה קנית כזאת ויש בה מבצעים סופר שווים. מלא איפור. אז מה קנית? פודרה של קליניק. ברור, תראי לנו. שהיא אמרה לי שהיא לא מחזירה פלאש. אז אני אבדוק את זה ואני אעדכן. איך זה נראה? זה נראה ככה, היא שקופה. וואו. נראה טוב, נכון? פנסי שמנסי. כן. ויש פה גלוס. איזה צבע? של בובי בראון. בובי בראון, נכון. והוא נראה מוש, עוד לא ניסיתי. או יפה. ואני מכורה לגלוסים. ובר קנתה אותו דבר, נכון? נכון. היא עתיקה ממני. אה, הצעקת? אני הראשונה שראיתי את זה ואמרתי לך, בר, תקשיבי, זה צבע מושלם. לא, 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 לא. קרב חתולות, חברים, אין רבות, בלייב. אין מה לריב, היא עתיקה ממני. תשאירי לה, תשאיר. את סתם חיקוי, אני המקור. לגמרי שכחתי להגיד, באנו לאכול. כמו תמיד, זה התחביב שלנו. אז בוא נראה את המנה הראשונה. פוקאצ'ה. האוכל של הגרלס הגיע בתיאבון. רמי כרגיל מצלמת לסטורי. נכון, שלי יפה. אני הזמנתי... מה זה? זה קינוח? זה סלט עם גבינת פטה. לא, לא, זה קינוח, אני רואה את הקצפת. זה קינוח? תראי איזה ענקי זה. וואי, איזה יפה. אה, זה נראה באמת קצפת, אבל זה גבינת פטה. יאללה, בתיאבון. או, מהמם. זה האמת, כן, זה נראה מה זה טוב. וואי, אני שולחת לכם. נראה לי את הפרק המקפת את הארנצ'יני השני, אני מזלחת. יש בזה צלק. אוהבת? אני אוהבת צלק, ממש. לא יודעת את המנות שלכם. מעולה, תודה. חמודה מצרית. מאוד. קיים לי ממש. תארס, את יכולה גם לעשות ככה בבית. לתוך את העגבניות. אה, אני עושה את זה בבית. זה בדיוק הסלט שאני עושה, רק בלי הגבינה הזאת. כן. הזמנו קינוח, קסטת שוקולד, יוגה דיאמיאם, דיאמיאם. לא, רמי, זה עושה את הכל. שברי לזה את הצורה, שברי. יש כאן, מה זה, קינוח עם תותים? אבל היא תות. כמה סוכר.